חלק ב', אות נון זין, בהסתכלות פנימית. הכותרת, כוח המעכב. ושימו לב, הוא קורא לו המעכב ולא המונע, שנתווסף על בחינה ד', נקרא המסך. אות נון זין. וזה הכוח החדש שהוסיפה, נקרא בשם מסך. ההבדל בין מסך לצמצום. הבחירה ביתר דבקות מצריכה כלי. מקום פנוי לתיקונים. כי איך אני יכול לבחור ביתר דבקות אם אין לי כלי שהוא פנוי לקבל את האור? לכן הצמצום נתן אפשרות שיהיה כלי כזה, שהוא פנוי לתיקונים. שלב א' הייתה, תחיית האור בצמצום. ואז ניתנה בחינת ד' של הכלי, שבחינת ד' הזאת יהיה בלי אור, שלב ב'. כאשר הגיע האור לעיגולים, אז התהווה שלמות הכלי שהוא פנוי לתיקונים. מה הכלי שנבנה? שאומר, אני רוצה לא לקבל. במנת לקבל. יודע, אני רוצה לא לקבל, במנת לקבל. לא אני רק לא רוצה לקבל, אני רוצה לא לקבל, במנת לקבל. ואני רכש את זה כי הגיע האור ודחיתי אותו. יש לי חוק שם. אתה, כאשר יש לנו כבר כלי, למה אנחנו אומרים זה? למה צריך את שני השלבים הללו? כי לכאורה, אחרי שהיה צמצום, ישר כשהכלי, כשהאור בא לכלי דיגולים, היינו מצפים שיעשה מסך ויקבל במנת להשפיע. אבל הוא לא עושה מיד מסך. הוא קודם מגיע האור לעיגולים, הוא דוחה את האור, ואחר כך מגיע שוב האור לעיגולים, ואז הוא עושה מסך. זאת אומרת, אחר כך הוא מושך את האור, כדי לעשות מסך. לכאורה, בעולם העיגולים, כשהאור הגיע, מה הייתה התגובה של הכלי? מה הייתה התגובה של הכלי? דחיית האור. אז אם דחית את האור, למה האור מגיע עוד פעם? ואם האור מגיע, זאת אומרת שאתה משכת אותו. אז למה משכת אותו עוד פעם? מה התשובה? אז הייתה פעמיים המשכה עם הכלי דעיגולים. בפעם הראשונה הייתה המשכה עם הכלי דעיגולים, כדי לבנות את המקום שהוא פנוי לתיקונים. כדי שיהיה כבר רצון לא לקבל. ורק אחרי שחווה, הייתה את החוויה שאני לא אקבל. כשמגיע האור אני לא מקבל, אז נהיה מקום שלם שהוא פנוי לתיקונים, ואז הקו מושך את האור. אנחנו מנסים לעלות על הרעיון, למה צריך להיות גם מצב של כלים דיגולים, במקום שאחרי הצמצום ישר יבוא ויקבל במסך, והכלי דיגולים יהיה נבלע תוך הקו. למה אני צריך את המציאות הזמנית הזאת, בינתיים, של עולם העיגולים. בתעס לא מוזכר השלב הזה, ובטח לא בפתיחה שבכלל לא מזכיר את הכלים דעיגולים. אבל הנושא הזה הוא נושא שהרב אליאל גילבשטיין, זכר צדיק לברכה, שדווקא החודש יום הפטירה שלו, כ"א, אז הוא דיבר על זה הרבה. כי יש את המציאות הזאת שיש לנו את הכלים דעיגולים. מה זה המציאות הזאת שאנחנו דוחים את האור? אז זה בונה לנו את הכלי שהוא פנוי לתיקונים. לא מספיק שיסתלק האור כדי שיהיה כלי פנוי לתיקונים. צריך גם שיגיע האור ונסלק אותו ואחר כך עוד פעם נמשוך אותו. אחרי שדחינו את האור, אז אפשר למשוך את האור בשביל לקבל אותו בעל מנת להשפיע. אז זה מה שקורה לו מסך. שהמסך הזה הוא הגורם השורשי בדבר המשכת אור הקו על ג' בחינות.
מה זה על ג' בחינות? הרי אמרת לי שמושכים רק בבחינה ד', אז מה זה על ג' בחינות? רוצה לומר על הצורה שבעל מנת להשפיע. זה נקרא על ג' בחינות. כי הצמצום שעשתה, דיינו שסילקה את רצונה מי לקבל בבחינה ד', היה מספיק רק להסתלקות האור העליון ממנה בלבד. אמנם אחר כך שחזרה והמשיכה את האור, הנה הוכרחה לעורר שוב את בחינה ד' שלה. למה? כי בחינה ד' היא מושכת את האור. זה אומר כדי להמשיך את ההמשכה החדשה, כדי למשוך את האור. למה רק בבחינה ד'? כי רק בבחינה ד' היא כלי המשכה. אין כלים אחרים. ג' בחינות הם עדיין לא כלי קבלה. איך למשוך למקום שהוא לא כלי קבלה? לכן היה צריך להשתמש מבחינה ד' כדי למשוך את האור. ואם כך, לולא עשתה כוח חדש, שאיך נקרא הכוח החדש? מסך, כלפי התפשטות האור, היה שוב האור מגיע גם אל בחינה ד'. ומה רע בכך? החוק, היא לא יכולה לקבל מבחינה ד', הייתה עוברת על החוק. וזה אסור. הרי שעיקר הגורם להמשכת אור הקו על ג' בחינות, הוא רק כוח המסך שעשתה מחדש כלפי האור. ולא מה? מה אנחנו רוצים להבדיל? מצוין אומר יוני, ההשתוקקות. זה שאני משתוקק, זה לא אומר שאני צריך למשוך את האור. אם אין לך מסך, אל תמשוך את האור. אבל אני מאוד מאוד רוצה. מאז שהייתי קטן הייתי רוצה. תמיד רציתי. אז מה? אז מה אם אתה רוצה? זה לא סיבה למשוך את האור. אבל אם אני מאוד מאוד, אבל ממש ממש מאוד רוצה, זה לא הסיבה. אם המסך הוא הסיבה להמשכת האור, ולא ההשתוקקות, משמע שיש לי תפקיד בהמשכת האור. כי המסך יש לו תפקיד לקבל ביתר דבקות. זאת אומרת שכל מה שאני מושך את האור, כל מה שאני מורר את הרעב, כל מה שאני מורר את השמחה, כל מה שאני עושה זה כדי לייצר מציאות שאני אקבל באמנת להשפיע. אז אם אני לא יכול לקבל באמנת להשפיע, אז אין לי מה להתלולן שאין לי. אם אין לך, זה בגלל שאין לך כוחות מסך. יש לך כוחות מסך, לך תמשוך. יותר מזה, אומר אני מרגיש, אדם אומר, אני מרגיש שיש לי כוחות מסך. פשוט לא נותנים לי מלמעלה. אם למשל היו נותנים לי שאני אהיה עשיר, הייתי עוזר לכולם. לכולם. אז למה לא נותנים לי? מה התשובה? אין לך כוח מסך. אבל אני מרגיש שיש לי. הוא לא עד רבה, בוא נבדוק. בוא נראה במה אתה כן עשיר. יש לך זמן? 24 שעות. כמה אתה נותן מזה כדי להשפיע לאחרים? בוא נראה מה עוד יש לך. יש לך פה עם לשון. כמה אתה מפרגן לאחרים? לעומת כמה אתה מיילל? יש לך כל כך הרבה מילים להגיד, וכל מה שאתה אומר, זה רק לדבר כמה אתה מסכן, וכמה אתה צריך, וכמה לך לא טוב, וכמה אחרים לא עושים בשבילך, או שאתה משתמש בעושר העצום הזה של כוח המילים שלך, כדי לצות נחת רוח לחבריך. אתה עשיר גדול מאוד. לפעמים מילה אחת שווה הרבה מאוד כסף בדברים אחרים. למה אתה כזה קמצן? למה אתה משתמש בכלים שלך כנשק אטומי לפעמים? לא רק אתה פוגע, הפגיעה שלך גם מייצרת עוד גלי פגיעה נוספים, ולא אכפת לך בכלל שאתה פוגע ככה. ואתה עוד רוצה שיתנו לך עוד כסף שתיתן לאחרים? יש לך מספיק. אז תשאל, רגע, אז כל אלה שכן נותנים להם את הכסף, הם לא פוגעים? הם בסדר? לא, לא אמרנו. אנחנו לא יודעים, זה החשבונות של מעלה. אבל עם מה שנתן לך, בזה תתאמץ להשפיע. אוזניים לשמוע מוזיקה לא ראויה. נכון, מוזיקה
יש לך אוזניים, למה אתה משתמש בהם? האם להקשיב ולתת חשיבות על ידי הקשבתך לחברך, או שאתה מקשיב רק כדי לראות איפה אתה יכול לפסול את דעתו? איך אתה מקשיב? כשאדם מקשיב, הוא צריך לבטל את כוח ההשתוקקות שלו עצמו, כי כשאדם מקשיב, הוא משתוקק להיות צודק. לא שזה דבר לא טוב להיות צודק, זה טוב להיות צודק, אבל זה לא המטרה שלך. כשאתה משתוקק עכשיו לידיעה, ויש לך השתוקקות גדולה לידיעה, אז השתוקקות הזאת לידיעה היא צריכה להיות כזו שמקום פנוי לתיקונים. מה המסך? למשל, כמו שאומר גבריאל, באופן מאוד יפה, לדעת להשתמש בכוח ההקשבה שלך, שהוא ממש עושר גדול, היכולת להקשיב. איך אתה משתמש בו? והבן אתם את בית הבחינות הללו, דהיינו הצמצום והמסך שהם היסודות לכל ההמשך שבחוכמה הזאת. ואנחנו התעכבנו על הכוח של המסך, שהוא אי המשכת האור בגלל ההשתוקקות, אלא אנחנו מושכים את האור עם המסך ומשתמשים בהשתוקקות כאמצעי למסך. שתפקיד המסך הוא לייצר כלים להשפעה. ועל הנקודה הזאת כדאי להתעכב הרבה בחיים, כי זה כוח עצום. המסך, מה שמחבר בינינו לבין החוץ, כי החוץ מייצג את ההשתוקקות שלנו. אפשר להבין, אנחנו אומרים ש... מקום ההשתוקקות זה לא מקום קבלת האור. איפה שאדם משתוקק, לא שם הוא מקבל את האור, אבל אנחנו, ומצד שני אני מבין שבחינה ד' היא ההשתוקקות האמיתית, ואם שם לא נקבל את האור, אז איפה... אז יש לי פה משהו באור ש... חוזר. אז שאנחנו אומרים, לא שם מקום האור, המקור, אור ישר? אור ישר, כן. איזה אור, איזה אור אחר אתה מכיר? אור חוזר. אור חוזר זה לא אור, זה כלי. עוד פעם. זה אולי המילים, קצת אפשר להתבלבל מהמילים, שאנחנו רואים אור חוזר, אבל אור חוזר זה כלי. אוקיי, אז אנחנו מקבלים את האור בכלי של אור חוזר. נכון. זה כלי של יתר דבקות, כלי של אהבה, כלי של השפעה. אז איפה... טוב, אז עכשיו, אם הרב יכול להסביר לי שם, אני עדיין לא מבין איפה, אז כן, האור שגם בכלי של אור חוזר, איפה, אז שם כן מתקבל אור, לא מתקבל אור? שם כן מתקבל אור. ושם לא היה מקום השתוקקות? מותר להשתוקק שם, אבל להשתוקק באמת להשפיע, זה משהו אחר. בהשתוקקות העצמית. מה שאתה משתוקק לעצמך, שם אסור לקבל. מה שאתה משתוקק ליחד, מותר לקבל. אוקיי, אז אפשר, אז מה, הכלל שאנחנו אומרים, מקום ההשתוקקות, לא שם מקום הזה שמדבר על השתוקקות לעצמית, לפרטיות. כן, כן. זה ההבדל בין האני הכוזב לאני האמיתי, ואתה צודק בשאלה שלך, כי הרבה פעמים בן אדם אומר, אז אני צריך לוותר על האני לגמרי. למה? כי הוא מזהה את האני שלו רק עם האני שמשתוקק לעצמו. אז אם אני לא מקבל באני שלה, אז איפה אני אקבל? אבל לא, אתה לא צריך לבטל את האני. יש לך גם אני אמיתי. ואם אני זה השתוקקות, אז יש לך השתוקקות לבאמת להשפיע. יש לך השתוקקות לאהבה, ליחד עם הבורא. אבל כשמתבלבל ומתערבב האני הכוזב עם האני האמיתי, אז נדמה לנו שאת אור האהבה צריך לקבל בהשתוקקות העצמית. ואז רוצים אותה בכוח, ואז מושכים אותה בכוח, ואי אפשר לקבל אותה שם. לכן אנחנו, הוא מדגיש לנו פה באופן ממש פלאי. הוא אומר, אתה מושך עם המסך. באופן אמיתי. אתה צריך למשוך עם המסך. אז למה אני מושך להשתוקקות העצמית? כי אין לי מה למשוך את האור. מושך את זה רק כחומר גלם. יוצא שההשתוקקות העצמית היא חומר גלם, כדי לבנות את הכלי האמיתי, את העני האמיתי, שהוא השתוקקות ליחד, לקשר, לאהבה. ההשתוקקות היא, החומר גלם זה, אפשר להגיד שזה הטריגר הראשוני שדוחף אותי, ואחר כך אני צריך לזרוק את זה?
עדיף שלא. אם זה יהיה הטריגר הראשוני שדוחף אותך, אז אתה תצטרך ללכת בדרך איסורים. אם הטריגר הראשוני, אני רוצה אהבה, אז אני אשתמש בהשתנקות שלי בשביל אהבה. אני לא אוכל כל היום כי יש לי סעודה עם חברים. למה? אני רוצה להביא את ההשתנקות הזאת ליחד. מה אני רוצה? לא לאכול? אני רוצה להיות רעב ולסבוע מהסעודה וליהנות מהסעודה כשאני אבוא לסעודת חברים? לא. מה אני אעשה? למה אני לא אוכל כל היום כשיש לי סעודה בערב? מה אתה אומר לעצמך? כי יש לי השתוקות גדולה להתחבר עם החברים, אני רוצה להביא את השתוקות שלי הזאת גם להתחברות עם החברים. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. הסבר מהו מסך? העזר בעמוד צדי בתשובה מ"ג. אני מבקש תשובה בהרחבה, אני בהרחבה, כן? כל אחד יכתוב לפחות חצי עמוד. תגידו, שאלה שנייה. לשם מה נצרך השלב של עולם העיגולים? מדוע אינו מושך את האור לאחר הצמצום מיד כדי לקבל ועל מנת להשפיע? שאלה שלישית. מהו עיקר הגורם להמשכת אור הקו? ומדוע? מה נפקא מינה לתורת הנפש? שאלה רביעית, מדוע המסך נקרא כוח חדש? מי חידש אותו? וכיצד אפשרי שיהיה דבר חדש בעולם חוץ מאשר הרצון לקבל שברא הבורא יש מאין? עד כאן היום, תודה רבה.